גורמים במועדון, הפודקאסט הרשמי של מועדון כדורגל מכבי חיפה, שנה למלחמה. שנה מאז אותו השבת שחורה שהפכה את חיינו. שנה מאז שהמדינה שלנו שינתה פניה, ככל הנראה, לנצח. אנחנו כאן בתוכנית הקרובה נדבר על פעילות המועדון, נשוחח עם אביו של החטוף מתן אנגרסט, וננסה קצת... לחבר את החיבור הבלתי נמנע הזה בין המועדון שלנו לבין היום ההוא והשנה האחרונה. פתיח ומתחילים. גורמים במועדון, הפודקאסט הרשמי של מועדון כדורגל מכבי חיפה. שעת אהבה הראשונה שלי, היחידה שלי, ירוקה שלי, רק איתך אני יודע. <עד> אז לפני שחגי, <attack> אבא של מתן, מצטרף אלינו, Uh, שלום למנהלת קשרי האוהדים של uh, מכבי חיפה, דין יודוביץ'. היי. Uh, שנה שלמה שבה המועדון עושה עבודה uh, שכל-כולה בעצם, כמעט כל-כולה מתרכזת במלחמה ובתוצאותיה. אז כן, באמת uh, באופן כללי אנחנו מועדון מאוד שדואג לעזור לקהילה ולראות איפה אפשר לשמח. ובעצם בשביל אוקטובר הבנו ש... כבר בצהריים הבנו שהולך להיות פה משהו חריג ולא רגיל. נפתחה קבוצת וואטסאפ, ו... ובעצם חיפשנו איך אפשר לעזור. משם נולד הירוק עוזר. בהתחלה אספנו בכלל... בגדים לאנשים ש... שנעקרו מבתיהם, ובסוף הרחבנו את זה גם למוצרי מזון ו... ולחיילים. טואלטיקה ו... גם היה שם, היה שם מאות ארגזים <באמת> ברחבה של סמי אופי. <באת> כל האוהדים התגייסו, גם לא אוהדים, גם תושבי חיפה, זה היה באמת מדהים. שם בעצם הבנו ש... שאין כדורגל, אנחנו מתעסקים רק בקהילה, כל המחלקות, כל העובדים. <עולם> בעצם נהיה מועדון שהוא כל-כולו קהילה, כל-כולו. וזה המשיך ככה כל השנה. זה התחיל באיסוף מזון, המשכנו לביקורים של פצועים, של מפונים. היינו באמת מהצפון עד הדרום, כמעט בכל הארץ. <עולם> המאמני כושר הפכו למאמנים לילדים מפונים, שחקנים. עשינו מה שאפשר בשביל לשמח, שיחות וידאו, באמת, מה שאפשר. Uh, uh, רק נאמר, בימים האלה מגיעות אלייך בקשות ברמה ש... לא סטנדרטית, זאת אומרת, oh. אפילו לא קרובה לסטנדרטית, אנחנו מדברים על מאות ואלפי בקשות. זה כשעוד לא נגענו באנשים שנרצחו ונפלו. מגיעות אלייך אלפי בקשות לשיחות עם שחקנים. איך, איך מנווטים את הדבר הזה בכלל? Uh, הייתה המון עזרה. לא הייתי לבד בתוך זה. כל המועדון כולו היה מגויס לתוך זה. כל העובדים כולם עזרו. מי, מי שיכל לקחת ו, ולדבר עם שחקנים, ל, לצלם סרטוני וידאו, גם מחלקת המדיה צילמו אינספור for... <laughs> סרטוני עידוד. כולם עבדו בזה, זה לא הייתי רק אני, דין יודוביץ', עומדת לבד בתוך כל זה, זה כולם, היינו כולנו ביחד בתוך זה. ומילה לשחקנים, זה שגם, דולב נתן את טלפונו <laughs> הפרטי <laughs> לפרסם, מי שצריך שיחה, שיכתוב לי, שיתקשר. <laughs> זה, <laughs> זה, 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 בעצם כולנו הבנו... שהמשחק השתנה לגמרי, המשחק הוא כרגע לא כדורגל בשום צורה שהיא. אבל אני רוצה ללכת לצד השני. את רואה את הילדים, את רואה את המשפחות, את רואה מה מכבי חיפה עושה להם, מה את פוגשת שם? אני אספר את מה שאני מספרת כל הזמן. ההלוויה הראשונה שהיינו, היינו אני, איציק וג'ובני ביוקנעם, ההלוויה של אופיר ציוני. Uh, ג'ובאני יניח את, ה, את הגלגל לבל על הקבר, ו, ואימא של אופיר, דקה אחרי ש, ש, שהיא קברה את הבן שלה, היא אומרת לג'ובאני, וואו, ג'ובאני, אני לא מאמינה, אתה לא מבין איך הוא אהב אותך. 아, המשפט הזה, כאילו, אני מדברת ואני בעצמא מורת, אבל המשפט הזה, זה... זה, זה מה שנתן את הדלק לכולם, המבטים האלה, ההבנה הזו שכביכול באנו לחזק, אבל אתה רואה מה זה עושה לאנשים שעוברים את ה... באמת, את הגרוע מכל. אנשים שניצלו מכפר עזה. ה, ה, לראות את השחקן והחיוך, יש גם אין ספור סיפורים מ, משיבות, באמת, יש לי המון המון סיפורים של מה זה עושה לאנשים, זה, בדיוק זה, זה הדלק. כאילו, היה מאוד מאוד קשה לחוות את האבל ואת הסיפורים הקשים יום אחרי יום אחרי יום, לפעמים כמה פעמים ביום, הלוויות, הספדים, באמת, אני כאילו, אני... אבל המבט הזה... רק לומר, המועדון, נציגי המועדון השתתפו בעשרות הלוויות, השתדלנו להגיע לכל ההלוויות של אוהדינו. Uh, וזה רגעים קשים, זה רגעים uh, קשים מאוד. Uh, אני, אני עוזב את הפרס שזכינו, כי זה באמת לא uh, <laughs> ה... זה, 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 זה תוצר בעקבות, זה לא... נכון. לא עבדנו, אמרנו, בשביל הפרס, אבל uh, ההרגשה שלך כאדם, כדין, ואני רוצה לשמוע פה את, <laughs> את, את דין, <laughs> לא את המנהלת קשרי עוד. <laughs> איך, אז, איך, איך אז... ההרגשה שלך לעבור... כל העצב הזה, בכל ה... האנ... בין כל האנשים השבורים האלה, בין הפצועים, אנשים ללא, ללא גפיים, כאילו, ראינו דברים... איך את, דין, מרגישה עם זה? בהתחלה היה לי מאוד קשה. מאוד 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 קשה, באמת. 아... להכיל את כל מה שקורה במדינה, תוך כדי לנסות ל... לתפעל את האירוע הזה, היה לי מאוד קשה בהתחלה. אני, אני, כאילו, היה את הסיפור ש... אני לא ארד איתך לפרטים, כאילו, מה הרגע ששינה לי את זה, אבל ההבנה הזו שאני נותנת נחמה, גם אם זה לא אני ספציפית, אלא אני דאגתי לזה ששחקן יבוא ויגיע וישמח וייתן שקית לילד ש, שאימא שלו עכשיו נרצחה, ההבנה הזו שיש לי את היכולת, את הזכות, שאין להרבה לה אנשים בעולם, לעשות טוב למישהו שבאמת חווה את הכי... זה, זה באמת, זה זה... הניע אותי כל יום מחדש. ופשוט הפכתי למשימתית. כאילו, יש לי את זה, ויש לי את זה, ויש לי את זה, ויש לי את זה, ואני מכילה את כל מי שמסביבי, באמת, ב... אני מקווה ש... שגם אנשים ירגישו את זה, אבל ניסיתי להיות הכי מכילה שאני יכולה, ולא לתת לבן אדם להרגיש שבדיוק עברתי בעוד בית, שגם שם היה סיפור. כאילו, מאוד השתדלנו, גם אני וגם השחקנים, לתת לכל אחד את המקום שלו, לפרוק, לדבר, לשתף, פצועים שכל אחד מהם... תחשוב גם על השחקנים שעוברים בבית חולים ושומעים את הסיפור הזה, ועוד סיפור, ועוד סיפור, ועוד סיפור, ולכולם אתה צריך להיות אמפתי, ואת כולם אתה צריך להכיל, וזו זכות. הסתכלנו על זה כולנו כזכות, אמרנו, אלוהים, כמה מעטים האנשים שזוכים לעשות את מה שאנחנו יכולים לעשות, את הטיפה טוב, לאנשים שבאמת עברו את הכי קשה. איזה מהממת את? כאילו, אני לא עובד איתך כל יום, אבל ממש מהממת. יודוביץ' מנהלת קשרי אוהדים של מכבי חיפה. תודה רבה לך. תודה לך. גורמים במועדון, הפודקאסט הרשמי של מועדון כדורגל מכבי חיפה. ירוקה שלי, רק ועכשיו מצטרף לכאן חברי חגי אנגרסט, אבא של מתן, שחטוף כבר שנה שלמה בעזה. לא יאומן, ממש שעברה כבר שנה. התחלנו את האירוע הזה עם דקות, שעות, ימים, שבועות, חודשים, והגענו לשנה. לא האמנו ש... לא, לא שנשרוד, ש... שנעבור את היום הראשון אפילו. בוא, ממש, בוא, בוא משהו... נחזור, נחזור ליום הראשון. אני, יש, יש המון דברים שקיבלת בדיעבד, כמו סרטונים, אה, הקלטות, אבל אה, יש את מה שעובר עליכם בשבעה באוקטובר. המדינה עוברת, אתם רואים, בטלוויזיה, אבל יש לכם גם ילד שאתם יודעים שהוא שם. כן, אה, מתן היה מוצב שם בנחל עוז. אה, אנחנו מתעוררים איכשהו ביום שבת, ענת התעוררה. פתאום שומעים, מקבלים אזעקות של, של צבע אדום בטלפונים. מנסים לתפוס את מתן, לא הולך, אז ענת כתבה לו. מתן, מה קורה? איך אתה? אז הוא, הוא כתב לה, הוא ענך, הכל בסדר, שמרו על עצמכם, אוהב אתכם. בדיעבד, ששחזרו לנו את הקרבות, הסתבר שהוא כבר היה אחרי התקלויות הראשונות. מה אתה אומר? כן, משהו הזוי. הוא היה אחרי התקלויות הראשונות, ושהוא פחס בעמדה, היה חשוב לו מאוד, היחיד, דרך אגב, היה חשוב לו, כאילו, להגיד שהכל בסדר, ובהמשך, בקשר, גם שומעים אותו אומר, תגידו, דיברתם עם ההורים? דיברתם עם האימהות שלכם? זה קצת, <מאללה> זה קצת, קצת, זה קצת צרם לאימהות האחרות? שהילדים שלהם דיברו, אה, כאילו, דיברו על החברות ולא על ה... כאילו, על ההורים. המתן היה מאוד קשור אלינו, בייחוד לאמא שלו, הוא העריץ אותה. אז איך, איך בעצם עוברים למצב של לא ככל הנראה, אלא באמת חטוף? אז אה, סמוך ליום הולדת, זאת המתנה הראשונה שקיבלנו. הרב פיני נכנס עם הקצין שלנו, הרב של השכונה, וכל פעם שהם הגיעו אלינו ביחד, קרה משהו טוב. אז אה, הוא נהפך אה, ל... ל כאילו, הוא חטוף, קיבלנו uh, סימן חיים. זה סמוך מה ל... מה זה סימן ש... חיים? Uh, הם לא מפרטים. הצבא לא תמיד מפרט זה. אם זה, לא חיים, עשו, זה... אבל אם זה סימן חיים, זה סימן חיים. זה לא... סימן חיים. לא השערה ולא זה, ככל זה הנראה. זה לא השערה, ו... וקיבלנו מעבר לזה, אחרי זה ביום ה-54 שהשתחררו מהעסקה הראשונה, אז גם דיברנו עם אנשים שישבו איתו במנהרה. ו שזה ו בכלל, אה, זה הכי עוד חיים שיש. זה רעות או פיזית, אה, אה, כן, איך הוא נראה, איך מדבר. אה, אה, מתן כמובן צלול, צלול וחד, ו ומדבר עם כל הפציעות שיש לו, טיפלו בו. מתן, אה, מתן טופל בשבי. הוא, נפתע. הוא נפתע נפצע. ב הוא נפצע בכוונה. הוא נחטף פצוע קשה. וואלה. ללא הכרה. אני היחיד שראיתי, ראיתי אותו אה, עם כל ההמולה וללא הכרה. אבל טיפלו בו והוא <Humans então> הוא, הוא התקדם. יש את הסרטון, מה ששחררנו, את הקטע קול. כן. שהוא מדבר בצורה מאוד חדה. מאוד ברורה, כן, שמעתי. דיבר סשן באנגלית, סשן בעברית. אנחנו אנחנו שחררנו חלק קטן, מתנו בחור מאוד דיסקרטי. מאוד צנוע. לא, כאילו... אני מאמין שבעזרת השם שהוא יחזור, הוא הורג את כולנו. ו... ש... שהפכתם, ש... מה אתם צועקים, אותו, וזה, כן, כן. מה אתם צועקים, מה אתם משלהטים, <laughs> ו... וטליתם שלט, לקח לנו המון זמן. נת, אימא של מתן, לא, לא הסכימה לתלות תמונה שלו, רק אחרי שלושה חודשים זה הגיע. ו... כן, ו... ומתקדמים. יום ביום או דקה, כל הזמן מסתכלים קדימה, ו... ו... מה עובר עליכם? איך, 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 איך אבא? עובר את הימים, את הרגעים האלה. זה לא עובר. אנחנו, אנחנו בשביל אוקטובר עדיין. מבחינתנו אה, לא עברה שנה. אנחנו חיים כל, כל דקה אה, מאז החטיפה. אה, משתדלים להתעסק בעשייה. אי אפשר לעצור. ברגע שעוצרים, קורסים. מתחילים לחשוב, רגע, אני אוכל עכשיו, מה הוא אוכל? שותה. יש לו אוויר, אין אוויר. יש למתן עוד אה, שלושה אחים. מתן נולד אה, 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 באותו תאריך של עדי שלוש שנים הפרש. והילדים אה, שואלים, עדי היא זאת שהחזיקה לנו בהתחלת הבית. בהתחלה לא יכולנו לתפקד. אתה, אתה, אתה דואג? יש לך ילד במנהרה. מה קורה איתו? מענים אותו. יש, יש לנו ילד קטן, בן תשע, שואל שאלות. אבא, אמא, מה, מה קורה עם מתן עכשיו? מרביצים לו לא מרביצים לו? אנחנו רואים את ה... את השישה שנרצחו במנהרה. הוא אומר, רגע, מתן גם שם? הוא מסוגל לעמוד במנהרה? הוא שואל שאלות ש... הכי ברורות מאליהן. הוא שואל את השאלות הכי ברורות שיש. כמה שאתה מנסה לנטרל אותו, הוא, הוא שומע ילדים בשכונה ששואלים, ואתה לא יודע מה לענות. <חיבור> אתה לא יודע, אתה, אתה צריך כל הזמן לדאוג לשלושת הילדים, להרים אותם. כל הזמן. כל פעם מישהו אחר נופל. אתה חייב להיות חזק, אתה חייב להיות חזק, לחזק את עצמך, את המשפחה, הורים ואת הסביבה, את החברים הקרובים שנכנסים, ובאמת, אנחנו נשענים הרבה, הרבה על החברים, כן, שמרימים אותנו, לא עוזבים אותנו שנייה לבד. בואו נעבור לכיף. זה לא באמת כיף, כן, אבל... האוויר, כן, נעבור לאוויר שלנו, אז... רק נאמר, מי ש... בוא, תראה את זה לזה, תכניס את הבטן, שלא יראו... אני לא דוגמן כמוך, ספורטאי, הלוואי, ואני עושה ספורט כמוך. כמו שאתם רואים, מתן ביציע, בצפוני, קוף ירוק מבטן ומלידה. קודם כל, בוא נתחיל, הראית לי את החדר, פעם אחרונה שהייתי אצלכם, הראית לי את החדר של מתן, לא. כולו... כולם, כולם שרופים, אי אפשר להתעוד, עדי משוגעת, היא נכנסת כן. בסבא וכולם, לא... אי אפשר פה <laughs> להגיד ברדיו, כל הכיסויים שלה וכל זה, <laughs> כולם יודעים. <laughs> אה, כן. אה... אבל מה הקשר של מתן עם מכבי חיפה? מתן, זה, זה כל העולם שלו, שלנו, מגיל קטן, זה, זה מכבי חיפה. Uh, כל המשחקים, כל שבת זה חגיגה, נגמרת השבת, זה, זה לחכות עוד שבוע, לא יודעים איך uh, מעבירים את השבוע uh, uh, למשחק הבא, זה כל העולם שלו. Hey, מחר אני יוצא הביתה, תדאגו וזה, הולכים, שלא יהיה מצב שמפספסים משחק, וכן, זהו, אחרי, אחרי החטיפה. Uh, כל הבית, עוד פעם, אנחנו בית מאוד לפני החטיפה, מאוד מאושר. אוהב את החיים, עובדים, אמנם עובדים מאוד מאוד קשה, אבל גם, גם יודעים לבלות. ואחרי החטיפה אין אוויר, אין יום ואין לילה, ופתאום מגיע האור הזה, האוויר שלנו זה להגיע למשחקים כמה שהיה לנו קשה להיכנס לאצטדיון. לה לקח לנו תהליך, גם בתוך האצטדיון לקח לנו תהליך לחזור חזרה לצפוניה קשה מאוד, כאילו בלי מתן לחזור הביתה. אבל זהו, המתנה הראשונה הזו הייתה הטיסה, יחד עם מכבי חיפה לחו"ל, להונגריה, והפתענו את עדי, ועדי לא האמינה שהיא טסה, כאילו בימולד, לא ידענו איך לצאת מהיום הולדת של עדי. מגיעים לתאריך, 28 לנובמבר זה תאריך יום הולדת של מתן ושל עדי ביחד. שעדי, שלוש שנים הפרש, שעדי, שנה ראשונה בחיים שלה חוגגת בלי מתן. כאילו, לא ידענו, זה היה התאריך יעד הראשון, טרגט הראשון שהיינו חייבים לעבור אותו, ומי שהציל אותנו זה מכבי חיפה. נאמר רק שהחלטנו להזמין שתי משפחות לטוס איתנו, משחק הבית נגד רן בבודפשט. Uh, ואתם אתם אחת המשפחות, uh, משפחות החטופים שהצטרפו אלינו לטיסה, אנחנו נוכל לראות אתכם uh, יורדים מהמטוס בטלוויזיות uh, כאן. Uh, הנה אתה עם uh, wow. הילדים, יורדים. <laughs> uh, ובאמת, הטיסה הזאת, חוץ מזה שאני ואתה פתאום נזכרנו, רגע, שנינו הו, לוחמי וולקאן, וולקן, שני, אני החלפתי אותך בלבנון באחד <laughs> <ה> <laughs> הקווים שתפסנו. Uh, הטיסה הזאת זה באמת, לצערנו, שם גם airline, קיבלנו כולנו בשוק ובתדהמה את, את ההודעה על אופיר צרפתי, כי עד... וזה הנושא, עוד רגע אנחנו נדבר על היום הולדת של עדי כפרה עליה, אבל... הנושא של המשפחות ביחד, משפחות החטופים ביחד, נוצר שם איזה משהו... אני ראיתי את זה ביניכם לבין הצרפתים. כאילו אתם, וזה רק חודש אחרי, עכשיו, שנה אחרי זה בטח גם... אנחנו משפחה... אנחנו קודם כל, אנחנו חתך של עם ישראל. יש שם מהכל. יש שם שמאל, יש שם ימין, יש שם מהכל. אנחנו לא מסתכלים, לא מדברים פוליטיקה, אבל ממש מכל קצוות העם. יהודים. ערבים, חילונים, דתיים, הכל מהכל, וכולם משפחה אחת ביחד, שמחוברת מאוד. הילדים שלנו, קשה להם מאוד היום-יום, ורק במסגרת משפחות החטופים הם מרגישים בנוח, שלא שואלים אותם שאלות. כן, כן, אנחנו, זה אתם. אני זוכר את השיחה שלנו בבוקר שאחרי ההודעה של אופיר. הייתה לנו שיחה, כאילו, אתה אומר, אתה כאילו היית בשוק, אתה אומר, אתה, אתה שמעת את הדבר, כאילו, הילדים היו, הילדים נשברו, כאילו, היינו 24-7 ביחד, ופתאום, פתאום פותחים, אנחנו ניזונים, אנחנו כל הזמן, עם משפחות חטופים, זה 24-7 תקשורת, כל הזמן בטלגרמים, כל, אין שנייה שלא עוברת, שמישהו לא רואה אה, חדשות או מעביר בקבוצות של החטופים, אין, אין כזה דבר. אנחנו יודעים מהכל, אנחנו עושים חיתוכים, גם מהקצינים שמלווים את הבתים, גם מהטלגרמים, והכל זה סלט פירות שלם, וכל בשורה היא, היא, היא מגיעה אלינו אה, אה, מאוד מהר. לפני התקשורת, אה, לרוב אה, אה, הדברים מגיעים אלינו כדי שלא נהיה מופתעים, וכל הזמן סביב זה, ופתאום משפחת צרפתי נעלמת לנו על הבוקר. אבא, שמעת? אה, אופיר נרצח. וזה, כן, זה כאילו מורידים לך חלק מהגוף. אתה כל שמה. הזמן... וערב לפני חופות. זה, אם לחזור לעדי, שתיבדל לחיים ארוכים, אנחנו חוגגים לעדי יום הולדת, רמי גרשון מגיע עם, עם העוגה, והחיוך שהיה לה על הפנים, אתה אמרת לי אז, הנה, אנחנו יכולים, תראה אותה. ממש. החיוך, וזה הצרפתים, החיוך שעל הפנים שלה... זה פשוט משהו שאני לא יכול לתאר, כשכל השחקנים, כל הצוות, כולם אה, חוגגים לה את היום הולדת. זה הכל ביחד, אה... זה, זה, זה עצב ושמחה, זה התפרצות של עצב לי, ושמחה אמרת ביחד. אמרת לי שלא ראית אותה ככה מעד השני באוקטובר. לא, לא ראינו אוקטובר. אותה, אה, כן. לא ראינו אותה ככה חודש ומשהו, זה... אה, אה, ככה זה עובד, אנחנו חיים בתוך עקב תרים. אה, שנייה אחת בוכים, אחרי זה שאנחנו כולם ביחד, אז אנחנו צוחקים, זה, זה כל הזמן ככה. אין משהו ודאי, אנחנו תלויים בין חיים למוות. מה שרלוונטי לעכשיו, לא רלוונטי לעוד דקה. אנחנו יושבים, אנחנו... כן, כל הזמן. אנחנו לא יודעים מי יהיה הבא בתור עם הבשורה. טובה או רעה. קודם כל, תתקרב קצת למיקרופון. ו אותו מוצאי שבת, שבו אנחנו שומעים על שישה חטופים שנרצחו במנהרה. זה... אני, כאילו, הדבר הראשון שעלה שאל, לי בראש זה אתה ורוני, אבא של דורון. אתם שני האנשים הראשונים שעליתם לי בראש, מה עובר עליכם? אתם על הבמה, על זה הבמה. ובראש. היינו על הבמה, זה, קודם כל, כל הכיכר היה, הייתה הרגשה של בית קברות. כאילו אנחנו בהלוויה אחת גדולה. אנשים התחילו לדבר, אני אמרתי לאופיר, לא לדבר, כי יש שם אבות של משפחות. אתה מתחיל לשמוע דברים, אתה מתחיל לשמוע שמועות. רצו שמות, אני מניח. רצו שמות. רצו אצלי בוואטסאפ שמות, אז בטוח שרצו שמות. רצו שמות, הלכנו, כל אחד הלך לצעד בכיכר, התקשר ישר לקצינים שלו. הקצינים, שזה לא ודאים, הם לא אומרים. והייתה אווירה מאוד מאוד קשה בכיכר, משהו בלתי אפשרי. כן, ואז... כן, התפזרנו, נכנסנו ישר לחדר משפחות, יש בכיכר עצמו, יש את הבית אריאלה, את החדר משפחות, נכנסנו כולם ביחד. התפזרנו לבתים, וזהו. חלק מהמשפחות שם היו משפחות שקיבלו הודעה? חלק מהמשפחות היו אבות שעמדו ליד הילדים, ואני אמרתי לילדים שלי, לא לדבר, יש פה הורים של מי שמדובר. הרב אלחנן דנינו, שהבן שלו, הוא ממש חבר, הוא חלק מאיתנו מהקבוצת חיילים. והוא חבר, הוא כמו אח, אנחנו כל החוויות ביחד. ופתאום פתאום נושרים אנשים. אנשים נושרים, אנשים נרצחו, והיום זה הוא, מחר זה אתה. אין פה, אין לנו ודאות בכלום. אנחנו לא, לא יודעים מה יקרה עוד דקה. אנחנו חיים באי ודאות. וזה החיים של חוף. הבן שלך. כן, כן, החיים של הבן שלנו. בסופו של דבר, אנחנו, אנחנו מקווים ומאמינים ומתפללים, אבל אף אחד לא יודע איך ייגמר האירוע הזה. אף אחד לא ממש יודע איך ייגמר האירוע הזה, אם בטוב או ברע. במ� אין, במחשבות שלך, מה עובר? עוברות עובר, עובר עובר גם, עובר גם הדברים, עוברים גם הדברים הרעים? הכל עובר, אתה רואה, אתה מקבל הוכחות. אתה נמצא עם חברים שמאבדים את היקרים שלהם, כן? נתן הוא השורד היחיד מהצוות שלו, מצוות פרץ, אתה... כן, הכל יכול לקרות. מתן חייל, מתן אנחנו מאמינים שהוא עובר עוד יותר עינויים מהאנשים שם שהונו ונרצחו, וראינו באיזה משקלים הם חזרו. חזרו חזרו בשקיות. היום רוב החטופים שניסו לחלץ חזרו בשקיות. 28 חטופים. כן, אתה, אתה בלחץ. אתה בלחץ שהתקרבו לאזור של הבן שלך וישחטו אותו שם. מצד אחד אתה מאוד מאמין ומאוד רוצה, מאוד מאמין ב, בצבא, ו, ו, וראינו את היכולות שלנו. מצד שני, אה, אתה פוחד שיה, שהם ישמעו רעשים של, של הצבא וישחטו אותם. כן. ה, זאת ה... אתה, אתה כל הזמן אכבד, אתה כל הזמן... וכשאתה מתחיל לחשוב, אתה שוקע. אנחנו משתדלים מאוד לא לחשוב ולהיות בעשייה. אני יושב פה באולפן, אשתי במקביל במקומות אחרים. אני במשלחת באו"ם, אשתי במשלחת עם uh, ראש ממשלת צרפת. אנחנו כל הזמן uh, מפוזרים. מי שומר על הילד הקטן, מי שומר על, על האמצעי, אנחנו כל הזמן uh, משתדלים להיות בעשייה. כדי לא, לא לשבת, לא לעצור ולשקוע. לא, לא שיוט. יודע, אפשר. כאילו, אין זה ברירה. ממש, זה ממש, ובל. אתה צריך להניע כל הזמן את הדינמו כדי ש... הלוואי והיה לנו <coughs> את האפשרות אה, אה, לבחור אם <laughs> להיות שם או לא, אבל אה, כל בוקר אנחנו מתעוררים, שנינו מסתכלים אחד על שני, ואשתי מתמטיקאית ואומרת, מבחינה סטטיסטית, איך זה יכול להיות שאנחנו, כאילו, מה, מה הוא עשה שם? שדווקא אנחנו נפלנו. דווקא אנחנו כאילו שמה, לא שזה, אבל לא הייתי מאחל אצל אף אחד אחר, אבל איך זה יכול להיות? זה לא הגיוני. כאילו, כל החיים שלנו לפי הספר, הכל מסודר, הכל... יודעים מה יקרה לנו 20 שנה קדימה, ופתאום משהו שהוא, שהוא לא בשליטה, הוא לא בשליטה שלנו. קיבלתם כאפה של החיים. מה זה כאפה? כאפה שאני לא מאחל לאף אחד, אף אחד באמת לחטוף אותה, מי, מי חיים מאוד מאושרים. אמנם עובדים קשה, אבל גם נהנים מהחיים, והילדים נהנים מהחיים, והבית מלא חברים ש, של כולם ביחד כל הזמן, ו... פתאום נהפך הדיסקט, ובאים אנשים כאילו... אני לא אומר לבית אבל, הבית שלנו הוא לא אבל, אבל כאילו באים כל הזמן אנשים כדי לבדוק לנו את הדופק, לראות אם אנחנו בסדר. וכל ירידה למטה לשכונה והכול. אנשים סקרנים, אין לנו טענות לאף אחד, אבל או ירידה לשכונה או לקריון הזה, אז... כולם קופצים עליך, אתה פתאום... אתה לא... סלב, סלב של חרטא, כאילו סלב 아, על כורחך, אתה סלב. אתה בא לקנות קפה בארומה, אז בואים בך אנשים, מסתכלים, וואי, זה האומה. אנחנו רוצים... לא, לא רצית את הדבר הזה. לא, ממש לא. שהילד יחזור חזרה, שנבוא איתו לסמי ונעלם חזרה. חזרה... ברור לך שאנחנו עושים לא חגיגות בסמי. אה, זה, זה, ברור. זה, זה הבית, זה, זה החזרה. כאילו, אין אדם בסמי שיקבל כבוד יותר מש... מ-30 אלף איש יותר מאשר... זה, זה, זה החזרה שלנו, כן? חזרה לחיים זה יהיה סמי. זה לא משנה באיזה מצב הוא יהיה, אנחנו זורקים אותו, עם המסוק הוא נוחת באמצע. מנחיתים אותו, חלום ברור, שלי. ברור. חלום שלי, אני יכול לדבר עם הכרוז, נראה מה, מה הוא אומר. נדבר עם הכרוז, <laughs> ו... <laughs> <laughs> נעשה לו <laughs> חגיגה, <laughs> חגיגה <laughs> גדולה שם. <laughs> אנחנו מאמינים שזה יקרה. אנחנו מאמינים שזה יקרה, ואנחנו באמת מודים <coughs> למכבי חיפה, שהרימו אותנו מהתחתית, מה, מהנקודה הכי קשה בחיים שלנו, וכל הזמן מרימים אותנו, ובאמת מחבקים ומחזקים אותנו. ובכלל, אנחנו מודים uh, לעם ישראל. יש לנו עם מדהים. אני קורא לכולם לבקר את החיילים הפצועים. בתל השומר, אנחנו הרבה מנס... הולכים עם כל המצב שלנו, מנסים להרים את כולם. אנשים לא מבינים מה זה מלחמה. יש מאחורינו המון פצועים, המון משפחות ש... שיושבות שם, אז ללכת, גם בין החגים, ללכת אליהם ולהרים לחיילים, כי מגיע להם, הם, בזכותם אנחנו פה. הם עושים את הכל כדי שנשב פה. חגי. פעם הבאה זה יהי מתן, בעזרת השם. ובמהרה בימינו, ושלם, בריר, ורק עם חיוך על הפנים. אמן, זה יגיע, אנחנו אופטימיים, וזה יגיע, ונעבור, כל, כל העם יעבור את הריפוי הזה, וימשיך הלאה, ואנחנו מאמינים שנהיה מאוחדים, וחייבים להיות מאוחדים, ונצא מחוזקים. אין ברירה. אנחנו חייבים להיות חזקים ולהילחם על המקום שלנו פה. אמן. Yeah. גורמים במועדון. הפודקאסט הרשמי של מועדון כדורגל מכבי חיפה. שעתה והראשונה שלי, היחידה שלי, ירוקה שלי, רק איתך אני יודע זה לנצח, כל החיים שלי, אלופה שלי.